אתה עולה בשביל שהוא נראה לך רגיל, פתאום בוץ תובעני ואתה לא יכול לעבור שם. צריך לדעת מראש. חצי שנה טיילתי בדרום אמריקה. איך הלכת לפי מה? אני יודע לנווט, וטיילתי עם אנשים שהם לא יודעים כלום. והאמת שהיום יש אפליקציות להכל. יש קווי גובה במפה? כן, אבל אנשים לא יודעים מה זה אומר. ווייז, הוא אומר לך מה לנסוע בדיוק, ואנשים נוסעים בלי לדעת מושג מה הם נכון, אבל אם האפליקציה לא עובדת, איך אתה יודע לנווט? אתה יודע, בגלל שאתה יודע מה זה קווי גובה, ואתה יודע מה זה שלוחה, ואתה יודע שאתה לא יכול לטפס מצוק מסוים, נכון? ואם אתה תעלה עליו, אתה יכול להיות שתתקע על הכיפה למעלה. אנשים טיילים גם אבל לפי השביל, לפי הדרך, לא? נכון, זאת אומרת, אבל אני שואל, מה קורה אם פתאום פספסת את השביל, פספסת את הסימון, הלכת בטעות באיזה גיא, הגעת לאיזה נחל. מה אתה עושה? אתה יודע לנווט החוץ. אני צריך לדעת קצת מה זה שלוחה, מה זה גיא, מה זה מרעול. נגיד, מספיק לדעת שאם אין לי מרעול בדרך שלי עכשיו, אז אני לא יכול לבט שם. פתאום אתה עולה בשביל שהוא נראה לך רגיל, פתאום בוץ תובעני ואתה לא יכול לעבור שם. צריך לדעת מראש. זה מה שאני נותן בקורס הזה, אתה מבין? כל הידע כאילו. כן. ידע שיעזור לך לא להיתקע.